בנשים אפשר, אבל בארץ זה קשה. בתור לאוטו גלידה, בסמדה קטנה בעיר, ילדים דחפו אותו הצידה, הוא לא היה מחזיר. בלילה דימיר עצמו גיבור, מרפקים מפלטינה, ראשון בכל תור, לא תשמי חרסינה, לא נדחף בקנטינה, לא כפוף, לא בוחר, לא נשאר מאחור. ובבוק להם יראו, אמצע הדרך, איכשהו מצליח לשרוד, הם יתנו לי כבוד, תוכיח להם שאין טעות. אלוהים אם יהיה לך זמן, בבקשה תשים לזה סוף, גם אני רוצה, כמו כולם, לדחוף ולעקוף. מרפק אחד ימינה, מרפק אחד לשמאל, בשביל לזוז קדימה, אתה תמיד מה שזימן נכון. מרפק אחד ימינה, מרפק אחד לשמאל, בשביל לזוז קדימה, אתה תמיד מה שזימן. את הצבא הוא סיים כחייל לבד, זה היה כבר אצלו בטבע. אמרו לו 1-7 היית 10, מה עם גבע? לא תודה, נגד אמיתי חייב מרפקים זה בטוח. Don't worry הסמל, מממנים לך פה ניתוח. אם עד עכשיו היינו במבוא, הנה מרפקים חדש מהמפעל, אמריקה זה פה. הוא מרגיש פה $1,000,000, החל לנסות לי תקורה. מרפק אחד שם ומרפק אחד פה, זה עובד, זה מתחיל לפגוע. כולם עברו אחורה, הוא עף אל הפסגה. שקט שוב שקט, דרגה ועוד דרגה. הילדים כבר לא צוחקים, נפתחו לו אפיקים. אמרו וואלה הוא יצליח, זה יש לו מרפקים. מרפק אחד ימינה, מרפק אחד לשמאל, בשביל לזוז קדימה, אתה תמיד מה שזימן נכון. מרפק אחד ימינה, מרפק אחד לשמאל, בשביל לזוז קדימה, אתה תמיד מה שזימן. במגרש של הגדולים, אף ילד לא דוחף בקומה החמישית, לא שומעים את המרתף, עסקים, נדל"ן, פוליטיקה, בופה. הוא שואף בכיף כל מה שמנפח את החזה, וויסקי וסיגר, כי בוס תמיד הוא